אני חבר הכנסת גל מוחמד מג'דלה, מסיעת העבודה, סגן יושב ראש הכנסת וחבר ועדת הכספים. תושב העיר באקה אל-גרבי, נשוי ליהודה ואב לארבעה ילדים וסבא לשני נכדים. אני מכהן בכנסת מאז יוני 2004. בכנסת הקודמת עמדתי בראש ועדת הפנים והגנת הסביבה וכיהנתי בוועדות נוספות. בממשלת אולמרט כיהנתי כשר הערבי הראשון, שר המדע, התרבות והספורט. לפני שנבחרתי לכנסת כיהנתי בתפקיד מזכיר מועצת הפועלים האזורית באקה אל-גרבי. לאחר מכן כיהנתי לראשונה כראש אגף חינוך השכלה וספורט בהסתדרות. בראש מעייני טיפול בענייני החברה הערבית בתחום השלטון המקומי. בנוסף, אני פועל לשוויון לאוכלוסייה הערבית באמצעות מאבק משותף יהודי-ערבי. כמו כן, אלחם נגד אלימות ואני פועל למען המעמד האישה בכלל והאישה הערבייה בפרט.